שלום רב לכולם, היום נלמד כיצד בוורד ניתן להוסיף טבלה לתוך מסמך בכל צורה שהיא ובכל עיצוב שהוא. בואו נניח דוגמה, אנו מעוניינים להכניס טבלה של שם וגיל, או שם ושם משפחה וכו'. אז קודם כל בואו נרשום כותרת, רשימת תלמידים, Enter. בואו נסמן את הכתב, בואו נגדיל קצת את הכתב כדי שיהיה, בואו נגיד שנוכל לראות את זה, 24. רשימת תלמידים, Enter. כאן אנחנו רוצים לרשום טבלה של שם, שם משפחה, כתובת וטלפון. ומה שאנחנו צריכים לעשות בעצם, אנחנו צריכים להוסיף הוספה, טבלה, ואני בוחר איזו טבלה אני רוצה. שימו לב, ככל שאני בוחר יותר, ככה נבחר יותר, אין מה לדאוג, תמיד אפשר להוסיף. אז אנחנו רוצים שם, שם משפחה, זה כבר שתי עמודות, כתובת וטלפון. בואו נבחר כרגע, זה מספיק לנו. ונרשום כאן כותרות, שם פרטי, שם משפחה, עם חץ אני יכול לעבור גם, כתובת וטלפון ליצירת קשר. וכאן, מתחת לכותרות, אני מתחיל לרשום את השמות של התלמידים. נניח דוגמה שם פרטי אורן, שם משפחה דוידוב, הכתובת רחוב עתידהר 1 רשל"צ, טלפון 054 4 444 444. שימו לב שהרחוב יוצא בכמה שורות משום שאין לו מקום. בואו נסמן את כל הטבלה חוץ מהכותרת, נחזור בחזרה לבית ונקטין את הכתב ל-12. 12 דרך אגב, זהו כתב רגיל שאפשר להגדיר בכל מצב. שימו לב שאם אני אעמוד על הקו אני אקבל חיצים, כשאני לוחץ אני יכול לשחק ולשנות את המיקום של כל עמודה, מה הגודל שלה תהיה. אורן דוידוב. האמת היא שהכותרת קצת גדולה, בואו נוריד אותה ל-16, גם כן נראה לי מספיק די ויותר. שם פרטי, שם משפחה, כתובת וטלפון. וככה על זו הדרך אני יכול פשוט להמשיך ולהמשיך ולרשום את רשימת התלמידים. בואו נרשום, בואו נעתיק את זה גם כן ונתחיל קופי, העתק, שורה הבאה, הדבק, שורה הבאה, הדבק תאים. אתם שמים לב שזה לא רק הדבק אלא הדבק תאים. מה קורה אם אני רוצה להוסיף עוד? אני פשוט עומד בסוף, שימו לב את החץ, מסמן את כל השורה, קליק ימני וחושף. מה אני רוצה? שורות מתחת. אם אני רוצה להוסיף בין השני לשלישי עוד אחד, קליק ימני, חושף שורות מעל, ואז הוספתי מעל. אם אני אסמן את זה ואני אעשה אוסף שורות מתחת, אם אני מסמן, שימו לב חץ כזה, מסמן עמודה, קליק ימני ואומר אוסף עמודות משמאל, נוספה לי כאן עוד עמודה. אני יכול להוסיף שם פרטי, ובין שם פרטי למשפחה זה מין, ולרשום כאן זכר או נקבה. וכן על זו הדרך. ככה בעצם אנחנו יכולים להוסיף טבלה למסמך. בואו נשים את הכותרת באמצע, וככה בעצם אנחנו יכולים לראות, בלי ללחוץ על הדפס אלא הדפס, לראות איך אנחנו יוצרים טבלה באורך כל הדף, לרוחב כל הדף, עם כותרת שנותנת לנו בדיוק את מה שחיפשנו. זהו להיום.